אבל פה מכבי חיפה, איפה שמסיידגו לא יסובב את הראש, גם אם יש לו 360 מעלות עם הראש, אם הוא יכול לסובב אותו, הוא ימצא כוכב, הוא ימצא פיגורה, שאם הוא יתעמת איתו, אלו בא עם הקהל, ואם הוא יתעמת אותו, אלו בא עם השחקן. ניסן, אני שומע בדבריך, בדברים שאתה מדבר, אמיתי, חשש גדול, אני מגיע, אני מגיע את ניסן, ברור שזה חשש. אתה חושש כאילו סוף העולם. אני אומר לך, אל תחשוש. אתה יודע למה? שאם חס וחלילה, חס וחלילה במקרה הכי גרוע, לא אלך, אז הוא יעשו זאת צידה במשוכן, נכון, רק שנייה, נכון. זה לא מחשבה שצריך לחשוב. בסדר, אבל מה לעשות? מי שחושב מראש חס וחלילה הולך, אז זה יקרה, אז זה כבר לא יהיה חס וחלילה. אבל קודם כל זה יכול לקרות גם עם זר, זאת המחשבה, אבל כולם חוששים מה יקרה אם לא ילך. למה? אולי נחשוב, מולה יכול מאוד להיות שזה ילך מאוד. במכבי חיפה חוששים מה יקרה אם לא נלך? לא במכבי חיפה, האוהדים בעיקר. בסדר, האוהדים תמיד חוששים. לא, גם ניסן חושש. דורון, הגישה שלך היא לא נכונה. אחרי 3 שנים של הצלחה. נו, אין ברק בחר יותר. השאלה היא מה שדורון אומר שאתה חושש צודק. רגע, שנייה, אחרי 3 שנים של הצלחה, ושמכבי חיפה יחסי הכוחות הם ברורים גם היום לגבי המתחרות, מכבי חיפה, מכבי תל אביב ובאר שבע, אני חושב שהיום הפערים בעונה הקרובה הולכים להיות יותר גדולים מהפערים בעונה של ברק בחר עכשיו השלישית. הפערים המקצועיים מבחינת הסגלים. אז אני מצפה שמכבי חיפה תמנף, תגיע עוד פעם לשלב בתים אירופי, למינימום ליגה אירופית, שלא לומר גם ליגת אלופות תלוי הגרלה, ותפתח את העונה כמו שצריך. אתה אומר לא ילך חודש, מה זה לא ילך חודש? ואם הוא מודח מאירופה ושתי משחקים שלושה... אז הוא ילך הביתה, מה קרה? אז מה זה מה קרה? אז הלך אירופה. אבל מה לעשות? זה כדורגל. אז מה זה כדורגל? ואם הוא יצליח... 100 מיליון שקל הפח זה כדורגל? אם הוא יצליח, רק שנייה, לא 100 מיליון שקל. אם הוא יצליח, ניסן, מה תגיד? אבל תגיד, דורון, אתה יודע איפה אומרים אם? נו, אבל גם פה אני מחכה, אולי הוא לא יקשן. אם זה היה לו, זה אבא שלו. כן, מה? אבל... את זה אי אפשר להגיד. לא, אבל ניסן, מה אתה רוצה לעשות? יש החלטה. לא. אני אומר לך, לך, תסתכל עליה בחיוב. זה מה יש, מה לעשות? כרגע אני לא רוצה לעשות כלום. אתה שואל אותי אם אני חושש? מאוד. אני חושש. ואתה חושב שקהל אלברמן ויאנקה לשחר לא חושש? ברור. נו, אז מה זה? שחר לדעתי יותר. אז מה אתה רוצה שאני זכוח? שאני אגיד, וואי, הבאנו את... את אח של פפ גורדיולה? כן, אבל אתה משדר בלי שתשים לב, וואלה. אני כבר מתחיל לחשוש עכשיו. אני משדר חשש כבד מאוד, כי אני חושב שלהביא מאמן בוסרי למכבי חיפה, זה לא מספיק טוב, אבל אני לא אומר מהראש הוא ייקשה. לא, אני אומר, יש לו סיכוי מאוד מאוד גבוה להצליח. מה, ינקלה נעזור לו להצליח? כן, יביא לך שחקנים יותר טובים. יהיה סגל יותר חזק. יהיה סגל יותר חזק. הסיכוי של מסיידגו להצליח, ולקחת אליפות אם אני עושה הסתברויות, הוא הרבה יותר גבוה מהסיכוי של ברדה בבאר שבע, או whatever, לא משנה, אני אמן במכבי תל אביב קרנקה, או כל...